יש לי סיוט חוזר בזמן האחרון. אני כאילו מתעורר במיטה, משותק לגמרי, לא יכול לזוז. בקושי להזיז את העיניים. ואני שומע צעדים. מה זאת אומרת? לא יודע, אחי. אף פעם לא ראיתי אותו בבירור. אותו? זה בן אדם? דמות שחורה כזאת. עומדת שם ומסתכלת עליי. נראה לי שאתה צריך לדבר על זה עם מישהו. אתה לא מאמין לי? אני מאמין לך, ברור שאני מאמין לך. פשוט נראה לי שאתה צריך לדבר עם מישהו מקצועי כדי לדעת מה החלום הזה אומר. לדבר איתי זה לא הפתרון. אתה יכול לספר לי מתי זה התחיל? אני לא ממש זוכר. זה הרבה זמן ככה. שמעת פעם על התופעה שיתוק שינה? לא נראה לי. זו תופעה לא מאוד שכיחה. ככל הנראה מדובר על כשל במעבר בין שלבי החלום. המוח מתעורר, אבל המנגנון שמונע ממך להזיז את הגוף במהלך החלום נשאר פועל. לרוב האנשים זה יקרה פעם או פעמיים לאורך חייהם. אבל לרוב הם לא זוכרים את זה בכלל. לעומת זאת, יש שבט במרכז אפריקה שסבל ממגפה של שיתוקי שינה. אם אני לא טועה, רובם נפטרו בסוף. וזה מה שיש לי? מה שאתה מתאר נשמע דומה מאוד. רוב מי שסובל מכך מדווח על אותם התסמינים, כולל המפגש עם הדמות השחורה. מה אני אמור לעשות? אני הייתי מציע תרגילי נשימה. כשזה מתחיל, תנסה להתמקד לא במה שאתה רואה, אלא במה שאתה מרגיש. אל תשכח לנשום.